בוסי לגן יחיב סיכה לו ריבי על זה קבידו שאת מירים אחד מידמור בלילו לבמשך המלמורים שיצילו יאל מנסו ולמדיבי המשם וסקידש יוט שוואת בפעם הורי שהיינו טוב שמיות גם בשונים הבואים לאחי זה הרייך השתיקלו, תראה בזוקת לפי לקראת בתסוריז היא גם הוציא את זה בשביל אותו שנה גם לשונים של אחי לא זה באמת השוואה בלגן ילגנו לי מוקים שהיא מתחילו היא כשכי לפתחתי נימויס שהוא חוזר לגן, לקנוני, למקום העיקרי שלו מקום של התיינוג האמיתי שלו שהיא כשכינה בתחתי נימויס ולמדה לפרב אומר שזה היה אכשורי היא כשכינה בתחתי נימויס היה אכשורי כדי שאחרי זה יבוא יהודי וימשיך את ה... יעשה דירום תחתי נימויס אחר כך, הנה על ידי מה איסים בלתי רצויים סתם כך שכינה למעלה עד שבו שמצדיק מריד יעשה שכינה למעלה למטו עד שבו מי ששוי השביעי שבוהם, מכל השביעים חביבים מריד את השכינה לגני עד לא רצה לו זו התחתינו, שאם תחתו למטו עם הם אחר כך נעשה עם זה על ידי צדיקי אה? אחרי זה יחוב דודי פלס תביא לי של הספר עד שבו מי ששו השפי וכל השפי וחביב ירידי למטו גני בור לצולי לתחתינו שאין טק למטו ממנו ועל דרך זה בניגע לכל אחד ואחד מישראל שמית עליו מכך ממי שרבינו על ידי תאיר עצמו לנו מי שמראש וכנן זנקב פעם שחסר שכינה העיד הפעם למטו בורץ סייסט פה משמע שיש זה תפקיד של זה הרבל זה עניין של מי ששו השפי אחרי זה הוא נותן את זה לכל יהודי שהוא פועל יחד הוא עושה את השליחס הפרטית שלו להמשיך את השכינה העיד הפעם בפשט הזה העיד הפעם יהיה פעם ראשונה שזה היה למטו בורץ שהיא שכינה בתחתי נימויס על ידי תאיר אפשר להמשיך את השכינה למטו בורץ דור צדיקים משורת וישכנו על הדלו, דמיד עשה צדיקים שכל כל אחד יחד מסחר שכל סבא אמר כולם צדיקים אשכנו לעם שחצה שכין מבחינה שיחנה דולאו למטה באורץ ואיבן דלו עד תמיד יוז ונצחיס כל יהודי ואמר כולם צדיקים צריך להמשיך את השכין למטה באורץ בחלק שלו, הסתוסך שרבי יגיד עוד רגע ובאיבן של תמיד יוז ונצחיס זאת אומרת, האיבן של העבד צריך להיות שזה יהיה סקף יבי סבחס, שזה יצליח וזה יהיה לו נצח. שוכר זה יהיה לידי אבידי דיסקף יבי סבחס, כמה אם יקד יסקף יזית אחר, סטלק יקורו בקודש ברכים הכל הומים, הדרך עניינה יסטלקוס. ומה שם שוכר זה מביקיס בשם סטלק, הוא למעל יוסף, מה פירוש סטלק? גילי והשואה הסעיר הסעיבים כל העלמין, שהנה מצומצם במדית הזה כמו לסקים. לא חד ושלום שהוא לא נמצא פה, לא נמצא פה באבן של רימבוס, ככה במזמין שנמצא פה עיר הסיבב שלא מוגבל לפי איבן הכל זה גם שחיר זה לשם מיילו במדינה הגבול פעיל מה זה הגש זה בו הציבו איך אפשר לחבר את שתי הפוכים האלו זה בו הציבו לא עושה לי בקדוש ושכנתי בסיכו משכנו לדו לאו כדי שלא יקחים יוד גימל ותזבור דברים גשמי ואיס מהם בקדוש להתברך ובקדוש יקרים משכון משכון יקרים בקדוש ידי זה נעשה משכנתי בסייכון פשטה סיוד גימל תזרוב דברים היה בעיקר במשכון שם כתוב את כל ה... כל הפרוטים אבל זה הרב אומר שאותו דבר זה בקדוש יקרים משכון משכון יקרים בקדוש ידי זה נעשה משכנתי בסייכון בסייך כל אחד ואחד שקדוש ברוך הוא שיקרים בסייך לי בישר כל אחד בישראל כל נדיב ליבי יביאהו, נדיב ליבי, שזה העניין של הלב, להמשיך את השכינה בשיח כל אחד ואחד בתוך הלב. המשך להשיג השכינה בתחתים. יש את זה גם במיימר, נבחר לא נוסח לסינו, המיימר במלוקתי של ריש השונה. נבחר לא נוסח לסינו את גן יקב שעושה לו, שם מסביר שאנחנו עושינו, זה בשיח
נקודת הלב שבכל אחד יכול לשרוד. נקודת היד שבכל אחד יכול לשרוד. שבליבי של כל אחד. והפירוש הפשוט זה הולך על מעשה מקדוש. נבחר, לא נעשה אנחנו עשינו. הם שואל שם, למה זה נקרא אנחנו עשינו? זה אנחנו עשינו הקדוש ברוך הוא. מעשה מקדוש של הקדוש ברוך הוא. אנחנו עשינו הפירוש על נקודת היד שבכל אחד יכול לשרוד. וזה דבר אחד עם מעשה מקדוש כפשוטי. זאת אומרת, ממשיך את העיקר שכינה בתחתינו. אנחנו צריכים להמשיך את זה לתוך הלב, על ידי היודקים על דבורים, אם אני רוצה זבור דבורים, זה פועל, תמשוך הזכר שלנו מתחתם. פי זה מראה מה שהמשכנו עם העצי שיטים לדעת חולה, שהמשכנו עם הקושם, שנעשו עם העצי שיטים, כי משקוצם, עושה זכר שלנו למשכן העצי שיטים ואימדים, נעת זה העצי שיטים, נלי, זה שהמשוך הזכר שלנו מתחתם. יהיה על ידי הבידי דיסקאפ, יוזר פרגן, וחינו עם העצי שיטים. אני מסביר את כל העניין. שיטים לא שושטוס. רוח שטוס זה נאום הזה. אין עוד מהיר העבר, אלא מכן נצחר הרבה שטוס. נכנס ברוח שטוס. כל אחד מסרון בצעתי וינשאי איך שיעשה איזה איניך, אז אפשר למשואי פחות צריך שם. כמו שנעזר, ונפש כסך תותבוה. אפילו כשנפש במשרון תכתו רק בשייגי הוא תמין. שם כתוב, ונפש כסך תו בנגיע לקרוב משייגי. קרוב מחטוס. ובכל זאת, זה תמין. אז זה כותב, כסך תותבוה זה פלא. כי לא יעונה לצדיק כל אובן, שזה תמיד בתיר הסמס ותיר הסחיים. כל יהודי הוא צדיק. כתוב באיזשהו מקום. הוא אומר, כמו שבהמה לא נכנסת בטעות לאש. הבאים מגיעים תשתראי נפייר. תבוז, אבל... זה אינסטיקט שלה, היא מרגישה שזה... אותו דבר, זה פלא, איך יהודי יכול לחטוא אפילו בשאי. מה שעוד אומר, להעביר רק בצד אורך שטוס דלום, אז... זה הפירוש הוא שלא מונח אצלו, העניינים לא מהירים אצלו כמו ש... זהו גם עניין הקרושם שהוא מעצי שיטים, קרש, איס שקר, הוא השקר דה אילם שמה אילם המאסטר לא אמס, והם מסווה אל אילם. רמס היא, זה מסווה אל אילם. גם שהמיציס המציס הוא כל הנברואים מהמתסים, לא צריך לסבורך, זה האמת של העולם. וזה גם מחויב על פי שכר, כשחושבים מה זה. מבינים שזה שום דבר בצד המהות שלו, איך הוא הגיע לכאן? בשיחה בחלק ווב של דירים תחתינו, שם הרבה מסביר, יש חסד ויש אמס, יש את הגילויים, זה היה במשכון, אחרי זה יש מעשה מקדוש, הם מביא את הרלב"ג, שהאמס מסכים לעצמי מכל צד, נגיע לדירים תחתינו. כשרואים די מהם, אז לא רואים גילויים. רואים, במשכון היה חי, היריאס, יצימח, הקרושי, היה די ממקרקע המשקו. אבל בביס המקדש היה הכל מאבנים. אז צריכים להסביר שם שזה הנקודה של אמס. אתה רואה אבן, אתה לא רואה חיות גלויה. אבל אתה מבין מה האמת של זה? האמת חייב להיות מעמית הסימוציס בו. והרגיש די אילו, משהו מציס לעצמי, זה השקר של העולם. הוא השקר די אילו, משהו קושר עם השטוס דלום הזה. הרב אומר פה שתי, כאילו, יש פה שתי חלקים. יש את השקר של העולם, שהוא לא מספר על האמת, וגם השטוס של האום הזה, או שזה השטוס, מה שבשזה השטוס, יש גם שטוס. כי פשוט, כשבורך נתן כוח לקליפס, לנפשבאמיס, לרמות את האדם, לשקר אותו, לתת לו טייבס, כל מיני דברים. מספבלים דייג, שמעברים את המציאות, העיניים שלנו. ומילא, אז זה הווידה, ואיתי דו עושה סצה קרשם במשכן הצישים דמיימדים, אלא גם יש לסיים בסבאל. והם בסבאל אלוהים, על ידי הסבינו לזריכולו, לעשות מהשקר קרש, משקות עם הרמב״ם. שהדרך לא מילה את השם מירת השם, דרך של חב"ד, שהסבינו נודו במה יסבכו לי. הם במדייק בלו של הרמב״ם. ואירי מהם חוכמוסי. לידע השם הגוד. ג' השי ניסינו שהסבינו חוכמוסי לידע, ג' חמיכם חב"ד, שזה איזביינן זה בינה, חוכמה זה חוכמה, ולידע זה לידע, ידיע דעת. שעל ידי זה דווקא בואים לאב ואירה, שהם גם השיחש והייסד, מקיום כל המצוות. על ידי שהוא מתבונן, ויש לו בחב"ד את ההכרה האמיתית, זה יביא אותו לאב ואירה, שזה גם יביא למה איזה מפהל, מקיום כל המצוות. על ידי זה, מסבט על השטוס דלום הזה, השקר דל, זאת אומרת, מעניין, דבר ראשון הרב פה לא מדבר מיד, כמו שרגע אחרי זה הרב אומר שטוס דה קדושה. איך מהפכים, מה ההפך של שטוס דה קליפה? שטוס דה קדושה. אבל הרב פה קודם אומר לא.
קודם פשוט לחזור למה שאתה. לא להיות שייטה, כאילו, לא להיות... להיות איזבנינוס, לדעת את האמת. יסייר מזו, שיות ויש מציע של שטוס דקליפה, אז גם מהפכים את זה לשטוס דקדושה. לא פעם זה מביא, זה מי שעצה שייטה. קרש המשקון, קרש המשקון, סבכי חשיך למשקון, ומריר למשקון. הופכים את השטוס של קליפה, שטוס של קדושה, עצי שיטים למעלגוסה, קרש המשקון, שזה מהשקר עשו קרש, קרושים למשקון, שזה הפירוש, יספכי חשיך לנעיר, ומריר למשקון. פה הרי בלא מריסקפי, זה כבר יספכי, זה כבר שהוא הצליח לעשות מזה קרש למשקון, הוא כבר מתעסק בעצי שיטים, שטוס של קדושה. ואיפן דקרושים גמר אימדים, הדיו קרושים אימדים בדוק מסעיפים אימדים למעלה. כלומר, כי אימדים לא ידע לישא מסעים על ידי אבידס האודום. ועשיס איזה קרושים. ועשיס הם חביבים מנהי לישא. מנהי לי מישא מסעיפים אימדים. שיש בזה גם מהיר לידי מהלכים. עשיתי לכם מהלכים מן האימדים האלה. שזה דילוק של אין הרייך. כתוב שגם למלוכים יש הרי עליות. למה זה נקרא אימדים? כי אין שם את המושג של אין הרייך. כאן שהוא הפך את השטוס דקליפה, שטוס דקדושה, אז זה נהיה עניין של אין עריך. אז זה נקרא מהלכי. ועד שעל ידי ועושה בגלל שנה עשה ושכנתי בסייכון, המשוח עשה כשכין, עד להמשוח עשה עצמוס, שכנתי, שזה בעין עריך, למה לא בכל מדי דבר בו. או, רואים מה זה הדילוק שהוא עושה, מה פועלים על ידי סבכי הזאת, סבכי וסבכי, אז הוא ממשיך את עצמוס לבד. שזה ממש בעין הרייך, לעבידה שלו, לכל דבר. בכל זאת עצמוס נמשך, עושה לגמי, דווקא במשקון, דווקא במשקון של כל אחד ירחוב, דווקא למטו, בתחתינו, עושה לגמי לגנוני, דירוסה שלו, כדי שבור לכם. הנה נדיר, הוא שוב נמצא בו, בכל עצמוס נמוס, שזה כל התוכן של דירו בתחתינו. דירו זה הפירוש דירו לעצמוס. משקוס, השמיים, משמע השמיים, לא יחל כמוך. השמיים שהולך על הצילס, השמיים הולך על אילה מזיין סייף. לא יחל כלוך, הם לא כלי לקדוש ברוך הוא בעצמו. זה כל גילוי. אף כי הבית הזה, זה תמיע ששלם המלך תמר, אבל ככה זה המציאות. שדווקא אילה מה זה, דווקא בסמי קדוש, אז זה כלי לקדוש ברוך הוא. גם שהשמיים של השמיים, אילה מזכיל גנים, לא יחל כלוך. הבית הזה דווקא, שמעת על ידי אבידיס ישראל, לא עושה במי קדוש, הוא דירה לעצמו. אז מה למדנו פה? שכל יהודי יש לו את הכוח להמשיך את השכינה למטה, וזה דווקא על ידי הצלשיטים, ולעשות, להפוך את השטוס של אום הזה ואת השקר של העולם, השטוס דקדושה וקרש. קרוש עם המשקול וקרוש עם האימדים, יותר מהאימדים מההלכים, ועד שממשיכים את האצמס. אם עוד המשכנתי מזכים משה רבי, מזכים כל אחד אוכל בישראל, תשאיר לעשה המשוח המשכנתי בליבי של כל אחד אוכל בישראל. אתה שם, אתה מדגיש פה את הלב, נדיב ליבי, ואני אראה כל נדיב ליבי. יביאו אסתום אסישר, חביד שבלב תפילה, אחרי זה רב אומר. בסוף המים הרי מדבר על תפילה, על הוויד שבלב. תיכלים. אבל פה מדבר, ואז זה מתבטא בנדיב ליבי, להביא תומה של יודגים אלו ותעזוב דברים שבהם נעשה המשקו. אז נעשה, ושכן במסכם כפשוטים, במשקו נגש בי, משקו דיקר מקדוש, ובפרד במסכם מקדוש, המייס הזה, שבי יויו ושכנתי בי פנאי לייסר, כאילו, בסמי קדוש היה עוד יותר גבוה מהמשקון, הלחס כמה וכמה, בסמי קדוש השלישי, שיבונו במהיר בימינו ממש, על ידי משיח צדקנו. יום זה 52 שנה לספרתי של משיח, במלחיים. שיבונו במהיר בימינו ממש, על ידי משיח צדקנו. זה באמת במים הזה, סתם הזכרתי קודם את השיחה, אז אני אזכיר את זה. במים, בשיחה של הרבי בחלק ווב, פרש שמייז, לבינים, לבונים, לבינים. שם הרבי מדבר שלוש דרגות בדירה בתחתית. דרגה הראשונה זה המשכון. המשכון זה הפירוש כמו שאין אל סוף, כמו על דרך רב חסד. הפירוש, הקדוש ברוך הוא ממשיך. בדירה בתחתית עם שם הפירוש, שזה שזה בלי גבול חסד, כמו אברום אבינו, שהשפיע חסד גם לערבים, שהשתחו לאובו כשעל גבי רגליהם. אז כזה חסד, שרואים כזה, אז כאן מתבטא בלי גבול של הקדוש ברוך הוא. מה פירוש דירו בתחתינים? אז דווקא בתחתינים מתבטא בלי גבול של הקדוש ברוך הוא.
זה המשכון. במקדוש כבר היה דרגה יותר גבוהה שנקרא אמס הבית. הם מביא שם את הרלבג. אמס מפקים לעצמם בכל צד. כמו שאמרנו, על דרך, כמו על דרך חסד ואמס, חסד ואמס. כשחסד יש אמס. למשל, כשחז ושואל אם יש למישהו איסור, אם יש תפקי ניד גידך, אז הקשר שלו לקדוש ברוך הוא על מדיסקסי יותר עמוק מעל מדיסקסי. כי זה לא חסד גולוי. שם הוא קולט, בגולוי, אז אצלו לא נרגש עדיין החסד. אבל הוא מבין מה האמת. האמת הוא זה רק הקדוש ברוך הוא. אז כל מי שעושה את זה, זה הקדוש ברוך הוא. אז זה ודאי טוב אמיתי, אז ודאי... זה דוחדמי מסוונמי בו שתמשתית איך הרבי חסד הגולוי. בדיוק רבי לקביעו הזה, אבל זה התוכן פחות או יותר. שכשאתה רואה אבנים, אתה לא רואה שום חיות, אבל אתה מבין, יש לך שתי בריאות, לא להיות מטומטם ולחשוב חד ושלום, אבל אין מקום לזה בשכל. אז אתה מבין בשכל, באיזמנימוס, שמאיפה מגיע האבנים האלה? זה ודאי, מהאיסאוווס משם הוואי. אז יותר גבוה, מה יותר עמוק, האיסאוווס של יש מאיים, או גילוי של נאמר לכולם? ודאי שהאיסאוווס של יש מאיים? אז זה כאילו מתבטא דווקא בביסמיקדוש שאתם אבונים. אחרי זה הרי מדבר שם בשיחה, זה העיקר, מה זה ביסמיקדוש השלישי? שם הרי מדבר את הלשונות של אלתר רבי בפרק למדבוב בתניא. שם הלשון תחתי שהתחת למטה ממנו, כמו לקריפס לסדרה אחר, נגד הווי הממש, תראה בכוח צריך לדבר, הרי מה אומר, שזה כאילו הביסמיקדוש השלישי הולך לגלות, שזה התוכן של הגלות האחרונה, להביא את זה מצד העצמו. לא יודעת, על השונות בשיחה צריך להסתכל, אבל זה התוכן. תמיד אנחנו מסבירים את זה עם דוגמה פשוטה. בדרך כלל בוא נגיד שמישהו, המשטרה באה לחד ושלום ואומרת למישהו, אנחנו עוצרים אותך חד ושלום. למה? כי עשית כך וכך. הוא יודע שזה לא אמת. אז אצל בן אדם נורמלי, בזמנים נורמליים, אז הוא לא דואג. למה? כי זה לא אמת, זה הולך להתברר. אבל כולם יודעים שאנחנו חיים בעולם משוגע. ויכול להיות שאפילו שזה לגמרי לא אמת, אבל חס ושלום, מי יודע, עושה לו מה זה, כן, טוב מזה. יכול להיות שזה שקרן אמר עליו ומאמינים לו. אז ממילא זאת, מה רואים כאן? שאמס לבד, עדיין זה לא הכוח הכי חזק. יש לאומה, זה שקר. אז הדבר היחיד, אז צריך לנצל את הכוח של שקר, להביא את זה שם. זה לבינים שם, מייס ידיודו. הפירוש הוא החוצפה, כאילו, חוצפה דקדוש שלו. הרב דיבר פעם על הטנקים, על ה... כאילו, אילו מה זה... כשאנחנו באים ועושים מבצעים ברחוב, הוא יהודי, בוא תניח תפילין. אז זה לא גדר שאנחנו מספרים לו את האמת. לפעמים הוא רואה חסד, הוא רואה, האידל רבוני, מיסטר, הוא רואה אדם טוב, מבקש ממנו להניח תפילין, הוא מוכן להניח תפילין. לפעמים הוא רואה אמת. אנשים עומדים באמצע הרחוב, גם כשקר, אתה יודע, סימן שזה אמיתי. יש לפעמים שהוא לא רוצה להניח תפילין, והוא נגד. בכל זאת תופסים אותו, מניחים אותו. אם אתה יהודי, לא שואלים אותו, כאילו, זה כמו חוץ מדקדוש שנגד כל העם. זה גדר אחר לגמרי, זה לא גילוי של האמס, אלא זה גילוי של עצמוס. עצמוס, התיאר של עצמוס, אבל פשוט כתוב במית הזה, נוצרי, זה, התיאר של עצמוס זה לא גדר של אמס. אמס, יש לי אומה, זה שקר. עצמוס הפילוש, כמו שאלתר רבי אמר למישהו ולינקר, מודרמוס זה זיכר, זיכר פרן, הוא נחוץ פונמי, דוודא, דוודא, גורנית פרן. כאילו זה לחתכי, זה מה שיש וזהו, אין משהו אחר בכלל. אין על מה לדבר בכלל. זה הווידה שצריך להיות היום, זה הווידה שפועלת, שחזר עצמי, זה מסמיק דשא שלישי. זה סתם עניין של שיחה שאני אומר את זה. אני ממשיך מהמים, וזהו גם אותם ממש שנשכם, נשכם בשביל צורי, ציב סבי, צוב, ממשון חי. ווידה להפיך את השקר די לא מספיק דולם הזה, לבדו שבעיבת של מלחום, לא פשוט, צריך להילחם בשביל זה. וצריך למלחום על ידי אין שחיים דווקא. זהו גם השתיר הזה, ציב סבייה, ניתן לישראל, בקצירה של מצרים דווקא, כי מלחום הזו בעיקר בזמן הגולס. מה התחילים מגולס מצרים? אפילו שנדבר פה לציאס מצרים, אבל התוכן זה... הוא אומר, מה התחילים מגולס מצרים? שואז החישך והשקר דהי לו מועד יוסי. כל הגלות בכלל.
הגלות ההתחלה זה הגלות המצרים. אז שם קיבלו את הטל, זה כפי שהוא. שצריך ללכן עם נופלי וקדושים, שעל ידי זה נעשה, היציב הגיעו למעגולוס. את השם ציב את השם קשור עם היציא של מצרים. אבל זה, הכוח של צבא צריך כבר במצרים. לכן שם הם קיבלו את התואר ציב את השם. זה התגלה כשהם יוצאים כאילו. טוב, הכי נראה לי אופן לקדוש השם, אין איזה נס היציאה והגיעו למעגולוס והנה עניין הניצוחן כמותו מושש בעצם הנפש למה אני מכיר זה גלוי? להיות וצריך להילחם זה עניין של צבא אז צריך לדעת שזה קשור עם עצם הנפש למה אני מכיר זה גלוי? וזהו מה שבשביל נצא לכם לחום בוז, בוז המלך אסכול יצריץ ויצריץ אביס או שאין משתמש בו משום דוב או גם לילה דברים הנחוצים בייסר, ואבן פקין בייסר מלחומר, ובאז בסיס כל העצרס, ונעיסר מייסר, אבל ידע פקיד עם לאנג'ה חייר, בכדי לנצח המלחומר, יסר מלחומר. המלך אפילו לעצמו, אפילו דברים הנחוצים בייסר, לא משתמש בזה. נצח את המלחומר כך, שהנה לניצוח נגיע בעצם נפשי, על דרך זו בקדוש ברוך הוא, הווי אלקים צבועס, שניקרו גם בשם צבועס, אנשים שהוא נלחם עם הרשועים, הנה לא ניצח, אני אגיע כביכול בעצמו זה יסבור. כדי שישראל ינצח איזה מלחומר. גם נצח ישראל ישקר. אי פחדה שקרה אלו. מבזבז את כל היצרס, וניס נום לציב את השם. כל הלכות מלחוד מישראל, שיגיעים שצוב ולשם יש עסקייני, כדי לנצח איזה מלחומר, ועד לצורך על אמיתי, שלא יצורך למלחום בכלל פודם שולם נפשי. אמיתי סיני נבטי בשולם, ושלישייך על כל העניין נקרא במלחום. כמי שאוהים במי שלאים ושלאים ושמי ושאול למשק את אתן על ישראל ביומו ולמי נגיסה כמי שאים בקרוב ממש כולם מתסלדים שייך צדקינו גם פה בכל המאמורים של פרוטו ושאול בחבוב, בסיכס מסבר ששלאים המלך זה חיצי ניסנטיק משיח זה פנים ניסנטיק שהמציאס עצמה תגלה את המתסימוציה של הקדוש ברוך הוא אז ממילא לא רק שלא צריך את המלחמה כי בתחתינו נמשכים לקדוש ברוך הוא אלא שבכל מקום, כמו שאני מדבר בצורפס, ידע פלאצי זו לובביץ', לא שכולם באים ללובביץ', אלא שכל מקום בעצמו, כל העולם כולו, ארץ ישראל מספשטס בכל העולם כולי, הפירוש הוא שכל מקום אומר את עמית הזימוסי של חשבוך. עד כאן, זה מה שהרבא אומר מפה של הגני, מכל, מכאן הרבא נעמד על הפרק של השנה. שכה בפרק ונבייז, לפרק זה נכון לשון הזו שנעשה ונבייז בפעם השניו כידוע שכל פרק בעצם מהפרקים של ההמשך הוא נכון לשון האחס הסגנון של הרב פה הגילויים פה הם גדולים מאוד כי יודעים שהרב כך מתנהג אבל כך הרב אומר את זה מפורש שהפרידי כרב נתן מיימר של 20 המורים של 20 פרקים הרב אומר ש שזה מכוון לשנה אחת, והרב דיבר בריחס, ידוע שהרב דיבר בשון עם הרישיינס, על 20 שונו, שים שנשופה תסיסו על 20 שונו, כשנהיו, שמעתי גם בשלבים שלי מזרחי, כשנהיה עבר 20 שנה טוב של למד, ספרתי ראשון משיח, כל השטור, אז לא ידעו מה יהיה, כי אז פה הרב הסביר, לאחי שני שלי אומר 20 שונו הראשיינים, מה צריך להאמין עם 20 שונו השניים? שגם אם מתאימים לעשרים פרקים האלו, כל שון על פרק איך ויש להם ארמה ביור, למה צריך שתיים? מה זה הכפילות הזאת? שתי פעמים עשרים שונו, אילו, הם עניין בייס חופי. עניין איסיס כפול איזה שיוכם לעניין הגאולה. ידוע שהגאולה קשור מן צפח, קשור כל האותיות שיש בהם, מהם ומם ספית, נון ומם ספית וכולו. כל האותיות הכפולות, קשורים עם הגאולה. כתוב גם על שבס שקשור עם הגאולה, כל איסטין שבס הכופל. כפל מתכוונים. יש בהם כאלה. כל העניין של כופל הפירוש בלי גבול, לא מתכוונים כופל דווקא שתיים. אז עשרים שונו, עשרים זה חוף. חוף, יש חוף וחוף סופית. ריינגר חוף, זה בית חוף. הנה ניסי, ספול את זה שאנחנו נהנה נגיעו לזה.
מדבר בפרק י"ב, שבכדי לא בעניין אלוהי יצר למיילו, יובן זה על פי המים מהתיקון איזיה, היצר הזה שהקדוש ברוך הוא מבזבז כדי לנצח את המלחומר, ועכשיו הוא מסביר בפרק י"ב, במים מהתיקון איזיה, נוסף למיילו מיילה עד הקץ, מטומטו עד אין תכלס. ראינו, דעניין היצר מבחינת למיילו מיילה עד הקץ. זה חידוש גדול, כתוב גם בסוף חוף בייז, בסוף, וזה כתוב בהתחלה, שרק שנה הבאה, כאילו. אז אנחנו נלמד בפרוטיוסיסטיס, על האיצור שמבזבזים. כי האיצור זה לא שתי הדברים, גם למעלה עד הקץ וגם למעלה עד הקץ. אף על פי שבהתחלה בחוף בייז לא כתוב ככה, אוקיי? אבל פה זה כתוב מפורש. עניין היצר בין הזמן למעלה עד הקץ. אלו שבכדי לבר גיד אלו עניין, והאילו שבזה, במייל המייל עד אין קץ, ובבר תחילו, גיד אלו מייל ואילו, עד עניין למה תאמרת עד אין תחת. שעל ידי זה יובל במקור שכן, או אילו עד מייל המייל עד אין קץ, עניין היצר. לא מעניין. יש לי את קלור, אז מייל המייל עד אין קץ יותר גבוה. וזה האוצר שעליו מדברים, שמבזבז את כל הצוותה. אבל כדי להבין את הגודל של זה, נדבר קודם בגודל של מטומטה נמתחת. ואז נביא מכל שכן שהאוצר שולחים לדעת. למה מיילה מיילה נקץ יותר גבוה? לחיירה, אני עוד לא ראיתי, סחטוי אני מסקי, אני עוד לא ראיתי את המיילה של שנה הבאה. אבל אני רוצה להגיד, באגד עם שאלה, לחיירה זה לא מובן, למה? בסמחבוב כתוב, בחסיר סחטוי. שסוף למיילה עד הקץ, מה אתה עד אין תכלית? סוף למיילה עד אין קץ, ולמה אתה עד אין תכלית? שאלת השאלה, מה מתאים בין סוף, מעלה ומטה? זה שואלים בחסידות. אם זה הולך על אין סוף, אין סוף אין מיילה ומטה. והרבה מסביר במיימה ונוחו, ואם תאימה, שמיילה ומטה מתכוונים לא על אין סוף עצמו, מתכוונים על העולם, על יינים ותחתינים, שהוא נמצא גם על יינים ותחתינים, אז צריך להיות הלשון לססר פונוי מיני. אז צריך להיות הלשון לססר פונוי מיני. כי הוא עצמו אין לו על יינים ותחתינים, אין תחת מיני. אז כמה אתה מדבר ביחס לעולמות? הוא ביחס לעולמות. לססר פונוי מיני. מה זה? סוף, מה אילו, מה אילו, כי עצמו אתה מתחת. זה לא הולך עליו, זה לא הולך על העולמות, אז על מי זה הולך? כתוב שפשת את הביור, שזה בא להגיד את הגדולה של אין סייף, שיש לו כיח האלם בלי גבור. מיילה מיילה בדרך כלל, סטייה, בדרך כלל מדובר שזה האלם. מה את אומרת? אז אין תכלס, כיח הגילה. תמיד כתוב הפוך, אבל זה בדרך כלל זה אפשר. האלם עד אין סייף, הגילה עד אין סייף. אז אם ככה, סתם, אז לחיר זה ממש דבר אחד עם שתי כנפיים. אני מדבר על אינסוף שהוא כאילו יוכל, שהוא עצמו. כמו שאומרים, ביכולתי לא, ביכולתי שלא יהיה. לגבול וגבול. אז אם ככה, מה מתאים להגיד? שהאיצור זה דווקא מיילה מיילה עד אין קץ. ומה אתה אמרת עד אין תכלס? כי כך משמע פה. זה לא האיצור. הם מדברים הרי לתאר אותו שהוא נושא הפכים. כאילו, יש לו את שתי הדברים. כאילו יוכל. אז. אז סתם, אולי הפירוש בזה. סתם, מיילה מיילה אני קץ. כמו שאנחנו אומרים לקדוש ברוך הוא איברשטיין. איברשטיין זה לא תואר. אני הרבה פעם דיבר על זה כמה פעמים. אני מספר לדעתי, מה יודע הילד? בלושקית יש אומרים קודשו בריך. ביידיש אומרים איברשטיין. איברשטיין זה לכל התואר למעלה מהכוכבים. אבל בפועל זה מתאר משהו שזה לא בתואר. אפילו לא גילוי של כיח אינסופי. וכאילו, אז יש שתי פרושים כאילו במייל ומייל עד אין קץ. אני עוד פעם, אני מזכיר שלא הסתכלתי על בפנים. יש כאילו תואר של מייל ומייל עד אין קץ מתאר את כיח האלם. לעומת הלמת ומטה עד אין תחת. אחרי זה מייל ומייל, זה פרוש, איך אפילו נהיה דרך גדורה, איך אפילו נהיה דרך זה. אני מילא, זה האיץ הזה. כל פעמים פה כתוב שבוא נדבר את המיילה של מיילה, מה אתה אומר, אתה נמתח לזה ובכל שכן נדע את העניין של היצר בבעיה זה לפיור שמר אינסוף זה מובן בפשטס מכמה לוקים את גם הרבור ובצחיים
שאינסוף היום ממלא עצמו כמחול. לא שהוא רואה של אינסוף, אמרנו הקודם היה כתוב שיש לי פירושים, לא כתוב לך, תחיל להיות ככה. לא שהוא רואה של אינסוף. היינו שאינסוף קורא רק על העצמס, שממנו נמצא רואה, כי אם שוער עצמי הוא אינסוף. אם היה כתוב עיר של אינסוף, לפירוש שאינסוף הולך על העצמס. האור עצמו הוא לא אינסוף, הוא רק אור של אינסוף. כאן רוצים להדגיש שהאור עצמו הוא אינסוף. סתם בפירוש המילות, כאילו. לא אור של אינסוף, אתה לא שמש של הבעל שם טוב, אתה לא רק שמש של הרבי, אלא אתה בעצמך השליח של הרבי. אני אתן דוגמה בדרך אפשר, נתתי את זה כבר בפעם הקודמת. יש הבדל עם מישהו אומרים שהוא משמש את הבעל שם טוב, כן? יכול להיות, ודאי שעל ידו גם יהיה, הוא יראה עניינים של מיסים שהבעל שם טוב עושה, הוא משמש את הבעל שם טוב, אבל זה לא קשור איתו. כשאין כאן שליח, שליח, אז זה לא, הוא לא משמש אותו, הוא שליח שלו. אז הפירוש הוא, הוא בעצמו עושה את העבודה, והוא עצמו, זה לא הוא עצמו, זה הכוח שלו משנה. שלוח ישראל במקווה איסה. זה הפירוש שאנחנו הולכים ללמוד בו, כי אם שבאתם על זה מה שגם הוא אירו אינסוף, איך יכול להיות כזה דבר שהאירו אינסוף? הרי אינסוף כן הולך על עצמו. כך לומדים בחסידס. הריחות בסמך ווב מצדיקים את הרמק, שאומר שאינסוף הולך על עצמו. לא, לא, זה לא הייתי. אינסוף הולך על עצמו. איך יכול להיות שהעיר זה אינסוף? הפירוש שהוא כמו שליח, כמו כי הוא העיר מעין המוער, שעיר מעין המוער. מה הפירוש שעיר מעין המוער? שאלו, כמו שהרבי יסביר במים הקודם, שמאור הנר רואים שזה אור הנר. מה הפירוש בזה? אין לו שום מציאות בפני עצמי. כל עניינו להיות מעין המאור ולהיות אופשפיגלום של המאור. אז ממילא אין לו שום מציאות לעצמי. אז גם באור שבו יכול להימשך העצמי. אם שעצמו זה מוער מפרן הספשיט הזה מפרן הסי סייף סייף בתכניס השלעים ועד שהוא למעלה בכל הגדור מדי סייף התחילה לכן גם מוער אין סייף בגלל שהעצמו זה המוער מחלקים, פה לא מחלקים אז עצמו הוא אין אין סוף ממש אין סייף בתכניס השלעים שהוא קורא לזה מסמך רוב אולי סוף יספשטו זה אם יש לי לעשר חיוב, יש לי לעשר שלילה תהיה אינסוף האמיתי זה על העצמס. עוד יותר, הוא למעלה מהגדרים של סייב התחילה, זאת אומרת, כמו שהרבי מסביר, שגם אין לי התחילה. לכן גם הוא אין, הוא אין סייב. פי זה מבאר הפירוש. במים הקודם היה כתוב שהתואר אינסוף, לכן נכון ללכת רק על האור. כי אם היינו מדברים על העצמס לבד, היינו אומרים אין לי התחילה. כשאומרים אין סייב, עכשיו, אני מאיר אינסוף באמת, שם בעיקר מתבטא האינסופיות של עצמוס שדבר אחד אם האין התחילו מתבטא באור אחרי גם הוא אירו אינסוף פתאום בא הפירוש פה אומר לך תחיל הריבר כי אינסוף הולך על עצמוס והאיר הוא גם אינסוף כי הוא אין מין המון פתאום בא הפירוש דיר אינסוף למטו מטו עד אין תכלס גם כמישהו נמשך למטו מטו מבחין לסין סי מה פירוש מטו מטו עד אין תכלס שבכל מקום, מטו מטו, אז תמיד אין לו תכלית. זאת אומרת, הוא מאיר שם אינסוף בכל. בגלל שהעיר מגיע עד לפה, עד למטה מטה, והעיר הוא אינסייף, אז גם פה למטה יש את העניין של אינסייף. עכשיו פה הרי מסביר מה החידוש בזה. אגב, בכדי שתהיה מציז למטו על ידי הצמצום, זה הרי בדיוק הפוך. איפה מאיר אינסייף, מה אלו מה אלו תכלית, מה אתה עוד תכלית? לפני הצמצום. אבל כאן הרי כל הוורט היה צמצום. זה כל המציאות של המטו. אם שהיום מצד עצמי יסוף הוא בלי גבול, ובכדי שאיסה וססביר זה ילמד שפיפון אז גבול, הוא דווקא לידי הצמצום. כן? כיבול בכיסא הריז על בית חיים בתחילה עושה. דרך זה במובי שורי בית חיס חיים וכמה מקים. שבתחילה יהיה סוף ממה לזמוק עם החול, לא מולי, הוא מוקים להמיד עשה ילמד, רק על ידי הצמצום, מה זה מוקים שבין נמשך קו קוצר עם הצמצום. שממנו ניסע וכל סדר יש טעם שלו. כן? מה הרב אומר בווה אגב?
כל הזמן יש פרפוכי. העיר זה רק כאורי. בכל זאת, בגלל שמעין המוער יש לו תקיח אינסף. הנה, תחילה. אותו דבר. כאן למטה, עכשיו נדבר רבה למטה, מטה, דין תחל. כאן למטה, כל הגדר של מטה, זה שהוא לא מעלה. שהוא אחרי הצמצם ולא לפני הצמצם. ובכל זאת, ואנחנו לומדים שגם פה למטה, בתוך הגדר של קו ומידה וגבול ומטו, והרבי יגיד עוד מהתחתי של תחת למטו ממנו, כאן מאיר גם האין סעיף ממש. הרבי מדגיש פה סתם הדגשה מעניינת, שזה גם כתוב במים הקודם בקיצור, שכשמדברים פה לצמצום, פירוש חדש במילה צמצום. לא מתכוונים לצמצום הראשון, שסילק עיר הגודל על הצעד, כי הוא לא יכול להמשיך את הבלי גבול, לתת אותו באילומס, תלמיד, לא יכול לתת. אלא יש פה עוד נקודה. צמצום כאילו מן השעון אפשר. יכול להיות שזה גם כמו דומה קצת לצמצום שכתוב על תירה. ואתה רנגיקווץ' תרצה. פה לא הפרט של רנגיקווץ' הוא צמצם את עצמו להחליט שיהיה המשוכן דווקא מבחינת קו ומידה וגבול. פירוש חדש למילה צמצום. צמצום הפירוש, ההחלטה של הקדוש ברוך שהוא הולך לעשות סעיד רשתל שלו, זה הולך לעשות קו קצר ומצומצם שיהיה המשוכת דווקא בבחינת מידה בגבול. זה הצמצום. הנה הצמצום עבור כאן לעניין הסילום שצריך להגיד לעצר. צמצום זה סילום, כי הנה פעיל בהקו הוא בוער שמעמדו והנה כיווהו מכריח שאין בגבול. זה אחרי זה חוזר ואיר והמשך קו, אבל הצמצום ראשון לא עושה שום דבר, רק מעלים. אז שומרים כאן צמצום כי אם רבי, תסתכלו באורן 54, 54, ראי המשך חיים בית. צמצום ראשון שני עניונים. האיסלמוס והצילוק די רבי גבול, שעל זה הרב אומר שזה לא מדובר כאן. הדבר השני כן מדובר כאן, ועמדיד הבוער שלא יהיה. צמצום לקבוע שככה יהיה. כי אם, ב-54, שצמצום מסוער שאי במידה וגבול. אבל פיקן גם כמי שאין למשך באילומס על ידי הצמצום ובאילומס גופים במדרגה הכי תחתינו על מה אתה אומרת עד אם תכלס ובבחינה זה איסאים ובלי גבול שבזה מובן בפרט לפי המבואר התחילה זה ההמשך שדווקא למה אתה אומרת הוא הגנוני של עצמי סמוס שזה עצמי סמוס למה לא אין יזו מייסף זה דווקא נעשה דווקא נדים עשינו את הסילוק בואי לו מסיינים לו על ידי הצמצום ועד לילה מה נתחת שתחת למטו ממנו שאין למטו ממנו קבור במיימר פרוטו עניינים שבזה פה באופן של דילוג מיימר הקודם הרי בעריך שהדרגה של מטו מטו עד עם תכלס זה באורן סוף של לפני הצמצום לא חילב ספיר יסעד עד קץ אחרי זה הרבה מסביר שגם באצילס, אחרי זה הרבה מסביר שגם בבויה ועד לילומת התח פה הרבה מיד אומר שזה עד למטו-מטו ועוד יותר שהתוכן של מטו-מטו עד אם תכלס מביא כאילו את הכוח שדווקא מטה-מטה נמשך עצמי זמוס כי זה דירו בתחתינו אז אף הפי שהרבה אמר שעיקר עניינו היצר זה מיילו-מיילו עד אם קץ וזה שאנחנו מדברים על מטו-מטו עד אם תכלס זה רק כדי שיהיה לנו קל וחיים ואין מה לנקט אבל אידו גיסר דווקא במטו-מטו פה נמשך עצמי סמוס הגנוני עצמי סמוס ממש ואני אבין עשר אודום וזה עוד יותר גבוה מאיסוף מטו-מטו עד אם תכלס אז במים הקודם הרב כבר דיבר את כל הריחס פה הרב ניגש ישר לנקודה לא תאריך איפה רואים, איך רואים בעולם העניין של מטו מטו עד אם תכלס במים הקודם זה היה כתוב יותר באסכולה כאילו כן? איך יש הוכחה שיש ספירס עד אין קץ לפני הצמצום אחרי זה באצילס אז אף על פי שזה עניין הגבול אבל פייל האצילס הזה זה לוקוס אז למה זה בלי גבול אחרי זה בבים, היופי פעמייך בין העולים, אגן זה. אז הרבי הסביר כבר איך רואים את זה. חזוק עם, בואו נדבר את הנקודות שהרבי הזכיר. חזוק עם קיבלים מבורום,
רואים את כיח האינסיף בצבא השמיים, גם בצבא האורץ, אז רואים שזה כיום במין, כיח הצמיחה, כל מיני דברים, ריבוי עד אינסוף, בלי גבול בפר, זה הכל דברים שרואים שגם למטה-מטה, ולמטה הגש ממש, יש עניינים של אינסיף ממש, בלי גבול ממש. כאן הרבי אומר, בוא נראה, יש די איסיף. פה הרבי מיד הסביר כבר את החידוש שדווקא למטה נמשך עצמי סומץ. וזה כל הנקודה הפנימית שבאמת לכן מאיר אינסוף גם למטה מטה. אז פה אני רוצה ברשותכם להסביר הקדמה שזה בעצם הנקודה של כל מה שהרבי הולך להגיד עכשיו ש... ידוע העניין של צמצום אין לי כפשוטו. העניין של צמצום אין לו כפשוטו. מסבירים את זה בכל מיני אופנים. דבר ראשון, בפשטות, אז שמובע בחסידס. שאף פעם לא היה חד ושולם, כמו שנראה פה עוד מעט, אף פעם לא היה אהבה מיני, לצמצם כפשוטו. זאת אומרת, רוצים, הפוך, רוצים לתת. את ההשפעה הכי גדולה, את עצמם זלם, לתלמיד, הרב לתלמיד, הבן לאבא לבן. כל העניין של הצמצום זה בשביל הגילוי, בשביל שיבוא, כמו שכתוב פה, עוד שיהיה יותר גבוה, שאחרי שחצמי יהיה, שיהיה אבי דסה אודום ימשיכו את עצמם. לכן עושים צמצום. אבל לא ש... לא ש... באמת חד ושלום בפנים מסעניון אם רוצים לצמצם חד ושלום יותר עמוק מזה, יותר פשוט מזה וזה הרבה מדבר פה בביימר עצם הקשר אם היה חד ושלום צמצם פשוט כמו שהרבה מסביר בכמה מקומות שקדוש ברוך הוא יכל לעשות את זה והיה רוצה, היה עשה אומרים תודה לקודש ברוך הוא, אשרינו בתם חלקינו, אומרים גרלינו, מפרשסינו. אומר אל תראה בפרק נמד ג' בטניה, שחילונו ייחוד אהבה יו אמית. מודים לקודש ברוך הוא עשה לנו טובה, שהוא נותן לנו אהבה יחוד בגילו, שזה הפרוצים צמאיני כפשוטי. הוא נתן לנו את ייחוד השם האמית. מה פירוש? שניברו, גם מלמיילו למטו, יש לו את כל ה... כל האצמוסמוס מצמצם ומתקרב אליו גם מלמטה למיילו שהוא יכול לדעת שיש פה אלוקוס ממש זה יורד עד לגדר הנברואים ומילא כשהנברו מבטל את היש לעין והנברו רוצה את קרבס השם רוצה להתעלות אז הוא יכול באמת להתאחד עם לו יכול להיות אלוקוס, עושה אלוקוס. עושה דירו בתחתיני, באיפן פנימי, שזה לא ממלא ציוויים של ציוו אותו. אלא זה קשר פנימי אמיתי, שבאמת הוא נהיה אלוקוס. הקדוש ברוך הוא מתאחד איתו, בין מלמיילו למטו, בין מלמטו למיילו. אז זה לכי ההסבר פה במיילר, להנחה הפשוטה שהרבי מניח. שיוד ואינסוף ומיילו מיילה עד יקצמתו עד אינטכנס לכן גם פה למטה נמצא בפה אל ממש על המטה מטה עד אינטכנס האינסוף עצמו נמצא פה אינסוף עצמו נמצא בפה למטה מטה עד אינטכנס היי פה למטה לפירוש שיש הגש בתכנס שאינטכנס למטה ממנו זה הכל כדי שלהפוך את החוי של העיר ונגלה פה את עצמס או ש... אתה עושה את הנקודה ואין המיימר, הנקודה ואין המיימר, הנקודה של המיימר זה שבאמת גם למטה-מטה יש גילוי סעיף ממש וזה גם נותן את הכוח עוד כדי שיהיה המשוח הזו עצמוס על ידי הווידה של יהודי הגילוי פה למטה זה הלכות, לא? הגילוי פה למטה זה הלכות, לא? כן, כן, הלכות ממש, הדרגה של אינסוף יש לו איס בואו נראה את זה הכל בפנים, עכשיו הרבי יסביר את העניין הזה כאילו בעצם מפה זה הכל, זה באבידי יותר בלימה הקודם זה היה יותר באיסוס אז כאילו פה הרבי מסביר את זה באותיות את אותו תוכן, אבל באותיות של אביד אבל בקטע הראשון פה יש פה קטע של אילו ולילי מדי איסוף של איסוף
לא איזו בלבד גם במעט ומעט הוא נשאר רואה מבחינת ניסאים ניסאים איזו דנגם שכל מעט ומעט עד איתכנס איתי זה וילו עיניי לבואה כאילו שיקר שכנים בתחתים מויס או גנו נשאלה צימוסי ודווקא מילו מה זה אתה תותח למעט אימנו אני נמצא דנגדי שאוהי מבחינת שכל מעט ומעט עד איתכנס איתי ספעים אין חודו שלא יהיה גם כאילו הצימצים הוא פשוח עשה הצימצ זאת אומרת אם לא היה גילויים למטה אם לא היה את הגילוי של ניסאי אז כאילו לא היה לנו רב אמר את זה כבר קודם, אבל כאן הרב מדגיש שזה נמצא בתוך העניין של המטו מטו עדים תכלס בגלל שיש פה גילוי של מטו מטו עדים תכלס אז יכול להיות פה גם עניין חדש המשוך עשה עצמס בגלל שיש קשר פנימי בינינו לבין הקדוש ברוך הוא אז אפשר על ידי זה להמשיך את עצמס יש לקשר זה מה אם הרי ידוע שנשיא דירינו בא להילולה מי מפריד יש עשת מועזוק עם השם אבל שבתו על הפוסק, מי קרא אלי? כי היינו בכל קרעים אילוב. ואומרו עזר, אילוב ולילה מדייס. צריך לקרוא אליו, צריך להתפלל אל הקדוש ברוך הוא, ולא למידות שלו. בפירוש הפרדס הוא שאילוב קרא לאיזה המסלב שבקיים. פירוש אבל שם דוגו שאילוב קרא לאצמס. זהו, בכל קרעים אילוב. שלא זה שכל אחד מישראל, הוא לילה פרידה סעירס שמסלב שבקיים. גם לילה ארץ כמי שמצא עצמו, אם לעצמו זה מוסיס פה קטע הזה הוא מאוד מעניין רבי פה אומר פעם אחת על תרבה בשם אבל שם טוב פעם שנייה עוד מעט כתוב בשם אבל תרבה במיימר של שנה שעברה אם אתם זוכרים היה פרדס, אבל שם טוב אבל תרבה ופה זה יותר גבוה, תרבה מכניס נקסט יור הם מכניס את אבל שם טוב אם העם תראה בפיח דרך פיר שם השם אז אני רק נחזור על מה שלמדנו שנה שעברה במים וקצת הנקודה הזאת נקודה הגשמה כנקודי יש, בוא נתאר לעצמנו יהודי שלא לא יודע קבולה, לא יודע חסידס, לא יודע קבולה, לא יודע שום היום חסידס מגלה את הפנימיות של כל יהודי הזה כמו במידעני, שהרב אומר שהחסידס מגלה את הפשט הפשוט, העמוק אבל נדבר את זה בפשטס, בלבטש אז בוא נחשוב יהודי שלא יודע אף פעם מקבול איך הוא מסתכל על תפילה? מה פעם יש להתפלל? הוא לא ידע שום קשר בינו לבין הקדוש ברוך זאת אומרת, בעולם באילו מהעבודה והסוגיה שלו באילו מהעולם הפנימי שלו, המושגים שלו אז הוא מגושם, הקדוש ברוך חי בעולם פיקטורי ונימוסי הנוכס האילום, כאילו זה רק מה הוא צריך לקיים תיאור מצוויס הוא אפילו שמח בתיאור מצוויס אבל זה לא קשור לעולם אז הקדוש ברוך הוא נתן מצווה שנקרא תפילה אז אם יש לו בעיות, הוא מתפלל הוא בעצמו אבל לא יודע מה בדיוק הוא פועל כאילו הוא אמר לו להתפלל אז הקדוש ברוך הוא בסתם גם ייתן לו מה יראש בטוח ייתן לו מה שצריך אבל הוא לא מרגיש את האלוקות הוא לא ידע שתפילה זה לקוט, הוא ידע שהוא... בא פרדס, כשלומדים קבולה, אז ממילא בכל קוראים הוא לא זה מוגבר. זה לא מתי סוף, אבל זה רחוק. בא פרדס, הוא מסביר קבולה, מה עושה קבולה? מיד שאתה לומד קצת קבולה, אתה יודע את היסוד של קבולה? קבולה יודע... שהשמיים קשורים עם הארץ, הארץ קשורה עם השמיים. אין כזה דבר, אני נפרד ואז אני מתפלל, לא? יש שיימס, כן? כל מה שקורה בעולם פה, השורש של זה והצילס, כל דבר זה ייחודי, כן? ממילא כשאני נותן פה צדוקה, אז אני ממשיך למעלה צדוקה. ואני מתפלל, אז אני מעורר את ה... את הלב של המיילו, יודעים כבר על איזשהו קשר העולם לא נפרט ללוקוס העולם מחובר עם חוטי חשמל יכול ללוקוס אבל באמת, עד שחסידס בא לעולם יש את הוורט המפורסם קבולה העלתה את היהודי לשמיים יש כזה וורט די טוב, אני לא יודע מי אמר אותו שם. קבלה העלתה את הבן אדם לשמיים כשלומד קבולה הוא נמצא בשמיים חסידס הוריד את השמיים אל האדם
בציור הפשוט שלנו, שרואים איזה מקובל, בוא נגיד אפילו מקובל אמיתי, אז הוא, לא, לובש לבנים, אני יודע אם זה חלפה. והוא נמצא בשמיים, הוא לא בטר, הכוח צריך להשתין. צבי של מנשן, אני לא מה זה. זה הציור הפשוט של מקובל, שמקובל אמיתי, הוא יודע מה קורה, הוא נמצא ראשי בשמיים, ומשם הוא יכול גם לפעול דברים בארץ. חסידס בא, ולכן זה גם רק יחידס, כולה, שייכים לזה וכו'. בא חסידס, הבעל שם טוב, אני מדבר על המיימר של שנה שעברה. מה הבעל שם טוב? הבעל שם טוב עשה, הוריד את השמיים לארץ, זאת אומרת, הוא הביא אלו קורס למטה. הרבה איפן מקיף, יחס לאלתרה בעוררים. אז מה פירוש? חסידס חיצ'ה, בוא ניקח, האמס הפעילי של חוסיד, המוניקה, שהוא קושר לצדיק, יכול להיות יהודי עשיר, יהודי פיקח בעלומה הזה, ובכל זאת הוא מקושר לצדיק, והוא חי, עם הלוקוס. חיפוש גדול של חסידס. סנגדי, בטח לא שייכים, או שהם מקושמים כמו העולם, או שהם פרושים מהעולם. וגם מקובל בדקס, אז יש לו קצת כזה נקודה, כמו שמר. חסידס בא, כל חסיד היה יהודי שמח בעלומה הזה, אבל מה, כשהפעילה של חוסיד הגיע לעניוני סייכו או לאידור גיסי, לעניוני צ'ונט, אני יודע מה, אז עוד פעם היה לו בעיה עם הפרטים של אילומן יכול כן? פשוט, אני לא מדבר בשמיים היה לו בעיה הפעילה של סייש הרבי צבי רבקה פעם אמרה לרבי רש"ב אריס פרום והמסנגד, אריס וי הפעילה של צדיק ולארץ חסידס והחב"ד רבי. הוא אוכל קצת, יש ברשימת, שהבעל שם טוב, שהצנח צדק אמר לצ'רקז, לבן שלו רבי יוסף יצחק, סבא שלו, בא להילולה. הוא אמר לו, איך מתנהג השוור שלך, זה הצ'רקז, הבן של הצ'רנובלה, הוא אומר שהוא אוכל מאוד קצת. הוא אומר לו, תגיד לשוור שלך שאם הוא יתייגע בכי של משפוט שש שעות, אז הוא יוכל לאכול הרבה. זאת אומרת, סוף כל סוף יש פה משהו שלא מסתדר עם העולם כל כך. זה מתבטא בעולם השכל, בעולם של פרוטים, כאילו, חלקי בעולם, כמו שרואים בדורנו בפשטס, עניין של שליחס, אפילו מבצעי, פעילי שלא יכול לעשות מבצעי, או שייך פשוט, הוא לא ידע מה לדבר. אם הוא אדם נחמד וזה, אז יכול להיות שהוא יצליח להראות אבס ישראל ואור על היהודי הלא דתי. זה הוא ידע, הוא בן אדם נחמד. אבל לא ידע מה לדבר איתו, לא יכול להיות. בדרך כלל הוא גם לא יצליח. חב"ד, תראה בבא, פירש הבעל שם טוב, אבל פה זה כתוב ביחס. הוא גילה את עצמוס. קצת עצמוס יש נמנע נמנוע, זה היה לשון ברמי של שם השם. הוא יוצא בעולם, בתאיכל למסייכל. ואין לו מסייכו עם חקיר, ושם זה הכל הלוקוס. אפילו הלימוד של חסידס חב"ד. כמו שידוע שזה ההבדל מחקיר לחסידס, שכאן כמה שהוא יותר חוקר בלוקוס, אז הוא יוצא יותר ירי שמיים, יותר אמון פשוט. דווקא חסידס חב"ד. ודווקא כשהוא יוצא לשליחס, חלקי בעילום יוצא למקום הכי, שנקרא הכי רחוק, הכי טמא כביכול, דווקא שם הוא הופך את זה מחישך לעיר. ונהיה עוד יותר טוב, זה נמנע נמנע. אז אפשר בכל קוראינו אילוב, לכן כשהחבדניק קורא, פה כתוב שזה חידש הבעל שם טוב, היא תייס הבעל שם טוב. כשהחבדניק קורא לקדוש ברוך הוא, כשיהודי מתפלל כמו, אז הוא קורא לעצמוס מאוס. זה מבדל גדול, זה לא קורא לגיל אלוקוס בלי גבול או אמון פשוט, קורא ממש לעצמוס מאוס. כשעצמוס מאוס אין שום גדדר, זה נמנע, נמנע, זה חול נכון. זה מה שהיה במסביר פה. כאן למטו, מטו. כאן נמשך הגנוני של עצמוס מוס. זה גופו, אתה ממש היה צמצום בו, היי. זה הצמצום דווקא. תאי ספימי שלא יהיה מקד. יריד את זה יחלה. לכן היה צמצום, כדי שיהיה תחת, אבל זה הכל בשביל שיהיה גילוי. גילוי צריך עליו, כדי שיהיה תחת, אבל שם תשכו, כמה צמצומים.
דרך כמה הוא ילומד כדי שיהיה להראות אותם על ידי אבידו עשי. פה כתוב מפורש, אך דוס עם הקודש ברוך. שהכוון מה שקודש ברוך הקודש ברוך מבחין הזה שאימר לפני זה, קודש ברוך הוא עושה כמה צמצומי. ארצה מסיר יוסף שאינשייך בכל עניין זה צמצומי. הקודש ברוך הוא, מה שייך להגיד צמצום על הקודש ברוך הוא. הוא עצמו, הוא עצמו זה אומר עושה. נעיך עם שונך, אני לא שייך צמצומים. ואז שישאר גם לי שלמה בלי צמצום, זה כבר בגדר, יש רק הוא. אחרי אמור בן גם, והוא עשה צמצומים כדי להתקרב אלינו. אחרי אמור בן גם את תרס הרבה מגיע, להתקרב אלינו, ושאנחנו נוכל להמשיך את עצמי סביבוס דווקא לדעי. כך אמור בן גם את תרס הרבה מגיע, בתחום השני ספורוב, כמו שצמצום השם יסבור כביוח לספירוס. כן, גם בירטירו, גם בגדורף. כשצמצם אשר ישם יזבח יבחל לצחרוס אקדימיין אבא מצמצם וסיכלי מדבר דברי קרטנס בשביל בני הקוטו מוקים את המשהו מצמצם אשר מנסת ונשע שם בני הקוטו מצד אוהבי עצמי סדור ולבני כמרי כאילו גם בנים שלי ועד הרב ומה שאהב עשוב לבני אבי עצמי ושכאינו למיילו ככל עניין של מיילו שנשתל שולמיהם שלמטו שנשתל שולמיהם אז כמו שאנחנו רואים כאן למטה שזה נשתל שולמיהם הרי נמצא שם שוכם, השם דבר בשביל שם בני, שבו על ידי שם צמצם לסעצמי, משחק איתו גולות. צמצם לסעצמי בשביל בני הקוטו, מבחין הניילס יעזר באוב, מכמי שאויו, לפני שצמצם לסעצמי. יש את האבא עם עצמו, הוא קשור לגילויים שלו, לשכל שלו, לרמה שלו. כדי יש האבא משחק עם הילד שלו. איפה נמצא יותר האבא? משחק עם הילד. אם שאלו לבני הקוטו נעניין עצמי שנגרס לעצמי זה שלאוב למה היו לו מכל הגילוי אז זה התוכן של הצמצום זה התוכן של מה תומת הדין תכלס שכאן הוא מדבר כבר על הצמצום עצמו לא רק על שאפילו שיש פה צמצום יש פה גם גילוי של אינסייף הצמצום עצמו הוא חלק מהאינסייף הוא חלק מהמשוך הסועצות שזה עוד למעלה מהאינסייף במים הקודם היה בדרך אגב בכמה שורות התוכן של המים הליטים ושקלו המפורסם שם כל יודבייז, שפוט עם יודבייז שם התוכן של המים זה השאלה הזאת יודבייז שואל הרב מסביר שם בעריכס ואיתי משקל לו עד איפה עובד אבית הסעודו אבית הסעודו יכולה לפעול בקיילים להציל לזה זה קשור לזה נתאבה ובזה הוא עובד אפילו בעירס המסלאפשים בקיילים אפילו העירס השיוכים להסלאפשים בקיילים אבל בעדי מיוחד שעירס השרושים יש מקום שאם צדקת מותיתן לי רבו פשוי חומתה זה לי שם לא נוגע זה על פי שכל, על פי דרגות, זה ככה מה הרב עונה בליטים ושקל אבל בעצמוס הוא מרוס בשליש המדבר ששם כתוב בפרשת משפוטים ועבד את המסבי אליקיך מי אומר את זה? הם מביא מהרמב״ם עצמוס הוא מרוס אומר את זה והוא כן רוצה הוא כן מתפעל מעניין העבד יש עבדה מלמטו מי למה שהאסכולה של העבדה למשל, אני עובד אצלך, אז עשיתי לך עבודה מסוימת. ובשכל אתה חייב לשלם לי על זה, אתה חייב להתייחס אליי לכל מיני. יש דברים שאתה לא צריך בכלל, אתה עשיר גדול, אדון גדול, אתה לא צריך בכלל. צדקת, מתית עלי רב שכם, אתה עשה לי, לא מפריע לך שום. לא מפריע לך אם הוא גנב שם כמה דולרים, כאילו זה מה. זה הכל באסכולת, בשייכות הפנימית. אבל מצד נחס רוח, נחס רוח זה נקודה אחרת לגמרי. רואים במוחש, שהאב משתשע, הצמוסי של האב משתשע עם בני הקוטו. זה הנקודה כאן של שם. בוא חסר צמצום. הנה, פרוש הנעל של מידו שצד מרסוקי. מיני נילו ולילו מדייסים. שאילו פקוע על העצמוס. קשי גם עם היהודו, שעד מרסוקי מריאים עם פטפילוסי, חביל דגורניסט. חביל לדניאלו, מה בן? ואילו אומר לי, תזדיך עליהם. שכמונו בדיך עליהם, היא לא עצמי סממש. שהנה, זה מה שאני נשמע, לא שזה מעט מרצוקר. מובה בהמשך, בתיר בירו, בתיר בירו, והנה, אהב את מילי בשמיים, היא מכל הפרץ לחופה ציבורת. והנה, מילי בשמיים, מה זה הדרגה של מילי בשמיים? מילי בשמיים. מה יש לי בשמיים? כה היא גם על פרין הסיבה והכלולי של איפה לצומצה. מובה בשעירו, לפי ידוש עצן מרמצוי. ומזה מובן, שכוונו זה באיכביל זה גורניסט. היא לכל הגילוי. גם לגילויים הכי נעלים של לפני הצמצום. כוונו זה באיכביל מר ניט, אז תיכה להם. לא עצמס ממש.
מת לפירוש שאילו ולילה מדי צף שאילו כל העצמס. תראה, יש בכל קרין אילוב, אילוב לעצמס. זה פירוש תיכלה. די שסיפור זה די פתפיל עזנו הזוק. תקווי איתו שעזנו מה צמח סדק בתאיר, ומה אם עכשיו יש מצוות את תפיל? זה אירועה. ככל העניינים שבתאיר מה שני אירועה. כל אחד ואחד בישראל. בפרט לאילו שלא מדועים את זה. כאילו שאין את זה ניתן ללומדי. דבר ראשון זה הוראה בפאר. בפרט לאילו שלמדו את זה. אפשר ללמוד את זה ככל העניינים שבתאיר סיסידס חבאל, ואיפה דעבר והסוגר. אפשר גם להיעז מיוחד מיני זה ביחוד נפל. מה שעכשיו עשינו, במיימר הזה. אנחנו לומדים מה הפירוש בכל קוראינו אילוב. שזה הולך על עצמו סמורס. וזה הפירוש שחביל מרנית ותיכלם. איפה נעבור לעשות? כשיש ייחוד נפל. עכשיו, אתה עושה בתפילה? אני אומר על התפילה. תהיה מעין זה, כמו שאמר קודם. בסייך ליבי של כל אחד בישראל. הלב זה אביד עשת שלו. אחרי זה, זה מפותן נדיב ליבי יביאר. אתה עושה בתפילה תהיה מעין זה, שלא ירציס בשום דבר. רק בעצמו זה יסבור. בעצם לפירוש הפושו די לו ולאים די סף שאלה עם כל הארץ עושה. אז זוכת שכן גילויים, הוא באמת לא מחפש שום גילו. אז רק לעשות את מה שארץ עושה את זה. רק את הארץ עושה את זה. אז תשימו לב, יש פה מהבל שם טוב, מהמגי, מהאוטרבן. רבן הראשון, מהמית על רבן. אני צריך מחצה את זה כמו זה. עכשיו עוד מעט הולכים ללמוד על רבן מהרש. אז הכל זה אותם תוכן של... עצמוס רוצה דווקא פה למטה. דווקא אנחנו ממשיכים את עצמוס. זה כל הנקודה של מה שלומדים פה במיימר שלי. שמה תומת הדנטקלס, כדי שיהיה עוד יותר ממשיך לעשות עצמוס. אחרי שזה גם אמר שמר קבידוש עשה מור מהרש בכמה מקרים, זה פרט במאמורים של תרחז, תוך שחזיים, שהוא שם מור במיימר, שזה מור זק. אובי נעניני סוף שזהו קושב לעניין עבור בפרק זה, וסוף הסורס וציונים, של קידוש עשה לנו צמח צדק, קידוש עשה לנו מרש, נחי זה במים השני, זה השון הדיבור המאסקי. אבטור, יאיו לו שלוחה ניס מבי שופר, שנס תוף ריש חוזיין, ריש דדקדק, שמתחיל בלו שנקי, והוא מסיים עם ראשון זוך. היו לו שלוחו, זה נשון כבה. הנותן עם ריש שופר, נשון זכר. ושהוא, מה פעם שבהתחלה זה נקבה, בסוף זה זכר, כל העניין של החצים, זה בחינה זה קי ותושקי, חיקים קי. ושקוס, מה אתה רואה עם המדך, את עושה עשר שמיים גאים, את חוסר אי, לא שאני קייב. שאני שוח עשר שנעשה מוקר לאלום, את עושה עשר שמיים גאים לאורץ, אבל ידע צמצום. שבוא יש שם שבחיר עשר עם סוף, אם היה התאבות מהם סוף, הוא יהיה עשר וזה בעיף נחל לגם. יכול להיות כמו שאנחנו מתארים עכשיו רוצים. מישהו רוצה, מה שהוא רוצה יהיה, תאר לך. אז הוא יכול לרצות הכל והכל יהיה. רק משל. אז כך יכל להיות מצד הרצון של הקדוש ברוך הוא. היה התאבות בפרט הרוצת של לפרט צמצום? זה היה בלי גבול, בעיף נחל לגמרי. מה שניסה בו אלו מסוגולים על ידי הצמצום דווקא. מוריד. על ידי הצמצום דווקא. לכן זה נקרא את, לכן זה לא שאני קייב. זהו, נפתה לי אלו שלוח, לא שאני קייב, נפתו לי, תראו, זה יגיע גשמק, שהרבא מראה שם, נפתו לי מה שאני תפילה. כן, נפתו לי אליקים נפתלתי, תפילה נתיב על כלי חרס. ועניין התפילה הוא בקושה על מילוי החיסון שנעשה על ידי הצמצום. וכייך זה, לבקש על מילוי החיסון שנעשה על ידי הצמצום. ניתן לכל אחד מסרון שתהיה תפילוס מעיף את זה. וגם לופה, על ידי תפילוס, שישמל להחיסון שנעשה על ידי הצמצום. על ידי שמים שחרר כמי שאוהב לפני הצמצום. ובזה גופה תכל צעירי של המילו לגר, מיילו לגמרי מגד המיילו מטו. התפילוסי של קביעי דושה זאת מהזוקת שעתיק עצמך צדק. וכנה, שעל ידי זה ניתן הכך שעביד בתפילה יש עצמך צדק אומרים. תהיה מעין זה, שהיא הייחוד בעצמו זימוס, כפירוש הפושות באינו בלילה מדי סוף, שקורא לו עצמוס. זאת אומרת, יהודי יכול להתפלל, כשהוא מתפלל לעצמוס, כשהוא מתפלל, יחביל מן מתוודיך עליין, זה בעצם התפילה שממלא את כל החיסון של לפני הצמצום ובאיף מיילי הזה. זה העניין שבהתחלה זה לא שנקי ואחרי זה לא שנזוך. לא שנקי ואיזשהו
שהוא עומד בתנועה של פיקל ולהתפלל, שזה שחסר. ואז הוא ממשיך את, את המשוך החדוש שהוא, שהוא יכול לפעול שבאמת יימשך עד מסימון כאן בעולם. פיקל עלה לי ונגיד לו עניין דלמה, אתה אומרת, אני תכל, אפילו שהרבה אמר שמי לא מי לא נקר זה העיץ, אבל כאן רואים עכשיו את המים המיוחדת, מה את אומרת, אני תכל, זה לא איזה בלבד, שגם כמי שיבוא למטה, הוא נשאר בבחינת אינסייב, כבר בהמשך הילול לפרק בייז, פה הרבה מדגיש מפורש מה הפרידיק רבי כותב ומה הרבה מוסיף. לא רק שזה נשאר מבחינת אינסייב, אינסייב עם איזה די המשוך למטה, מה אתו, שיש קשר פנים עם הקדוש ברוך הוא, מתי ספין ילחוד או שלא יהיה גם לפני הצמצום, משוך עשרה עצמס. ובשביל זה היו כל הצמצומים. גם שם שמה מה אמר די לול, שעושה וישראל לא מזוהה מזוהה לידי הצמצום שהם עשר ברוך הוא, צמצום לא שום יוחיד, באמת יש בזה צמצום עם רבי מדי קץ. בשיחה, מביאים פה למטה, בשיחה של ליל 15 בשעת שם הזו, אז הרבי מדגיש את זה השם. מה שאם הוא במים הצמצום לא שום יוחיד, שבמים הזה נגיע רק הוא עניין, זה סוף למטה, מה אתה יודעים תכלס, שגם למטה, כאילו יש קופסים, הולכים ישר ללמטה, אם יש שהגזר הזה למטה, ילדי הצמצום, כל מקום נשאר אינסוף. אבל אני לא חס גם פרוטי את מיני הצמצום, כי זה סוג יחס שאין לי שייכת באיפה של המים. ועד כדי כך אני לא חס בזה, עד שאני מאז לי גם מיני הצמצום לסילוק. שאמרנו קודם, שהוא לא מדבר פה לסילוק, הוא לא מדבר פה לפרטים, איך זה הולך. הוא ישר מדבר על זה שהקדוש ברוך הוא קבע שיהיה פה מדי דבק, ועולה ובתוך זה יהיה תהליך. שהוא צריך להסליף לעצמצום פיל בהקבוע לכנב בפתיר. תראה, זה מלשם שוב ולהל, שהקדוש ברוך הוא שמחה מצמצום דרך כמה אין למס. לא שכמה אומר על מספר מסים, בלי כתוב מסים, מספר בלתי מסים. כמקים שיש אין למס בלי מספר, כמי שקוטו על המס אין מספר, אל תקווה על המס אלא אין למס. הרי במילא יש גם צמצומים בלי מספר. בכל עולם צריך חידוש לעשות את העולם הזה. זה צמצומים, צמצום לכל העולם. איך מגיע צמצום? אתה צריך לרדת, לעשות עוד, עוד איזה דרגה של השפעה, אתה רוצה לצמצם מהדרגה הקודמת, לעשות את הדרגה החדשה. כאילו שכלול מסכולים מסרקות, נגמר לי זה מצלון ויציאה סייה, כלול מסכול הצמצומים, נכון כאילו, נגמר לצמצומים כלולים. ראי תני ראי שפריק ממטס, פרוטי בחינס האסטר והאלם, עוד שבו מספר. אך דרך כלל, בשלי שומיני צמצומים לצמצומים כלולים, בשלי שומיני לא מסכולים, בשלי שאין המזמיה. כמי שבא כבידו שאתה מתמסירים, להמשך סבחבור, כמה קימס, יש כמה וכמה צמצום, לא כזה יכול להגיד מצמצומים. פה אומר למטה, השייך הזה גיד מצמצום באילו, שם שזה מבון, אם צמצכים באילו סנגל, כל אילו, כל אילו, כל אילו, כל אילו. צמצום הוא על איפה מהווה אצל הצילך. הוא מה שאירים לצמצום לא מביא בשם הוויה, דלת איסי, זה שם הוויה, שמביא עם הנס הסביר זה הצילס. הדרגה הראשונה שמצומצמת זה יודקי ואופקי כמו שזה מהצילס. חוכמה, בינס, מידס, מלכות. צמצום הבי, זו מהציל וסמליה. הוא משהו ידע שמהווה עם צמצום שמליקים מישמור כאילו נברא. זה יגיש מה, כשרים במחיר פה. צמצום הגימל, שגם האור ידע שמליקים, אפילו האור ששייכת להתלבש בתוך ביה, ראי שידבור לקים את השמיים בזורת, שנעשה מוקר לנברא. היא באלם ואסתר מהנברא. שעל ידי זה נעשה נברא, אם לי יש גומו. זאת אומרת, אם היה רק כמו שאנחנו נראה את זה בביה, אז יכלת לראות את הלוקוס, רק הלוקוס בדרגה של גבול. אחרי זה הקדוש ברוך עשה עוד צמצום להסתיר גם את זה, שלא יראה הצורה, יראה החומר בעיקר. ותכף את כל הצמצום ממו, כי הוא בואו בתרס אבל שם טוב כדי שיכולו, איך את עושים הקדוש ברוך? בכלל זה הקדוש ברוך שעושה את כל הצמצומים, שישאר מכל עניין הצמצום עצמו זה יגמור. בשביל זה היו כל הצמצומים, בכדי שיהיה לאודו, כמו שהוא פה למטה, לכל אחד מסלול, ארדוס הקדוש ברוך הוא, עצמס יסבורך. זאת אומרת, צמצום למעל יוסי, צמצום הפינוש כמו, אל תראה בכותב בפרק מלטף, ודיחק הסבוסו. מצמצם את עצמו להתקרב אליי. שאפילו שיש תחתון, הוא נמצא, כן, אז הוא נמצא עם כל עצמוס, גם מהתחת. מה יסוף שבו? רק עם יסוף, אלא עצמס יסבורך. ועד לארדוס המיטיס, שישאר כבר לחלק ביניהם, ישראל וקדשו בריך לכל אחד. אז אנחנו נשאר למטה, נשאר באסתר גומו. הקדוש ברוך הוא עושה אותנו שיהיה באסתר גומו,
כדי שהוא יגיע לפה ופה יתגלה עצמו. איך הוא שלם? הוא עושה, הוא מתקרב אליהם. אהבה דוחק את הבשר. תסתכל בפרק מפתת. נתן. והוא עושה להם בידו שרד עם השיחה ושיחה משה רבי. צריך כל אחד ואחד בישראל, שכל אחד בישראל פעילה על ידי המידוס. בפרט על ידי אבידס התפילה. אין לו ולא אין לו בדריסו. זאת אומרת, דרדיך עליהם. מי יסך את זה שמוכן לשבוך? רוצים לסי סבור. ואז כשהוא מתפלל והוא מתכוון דיך עליהם, אז כל זה נמאס בקדיים, צריך לעשות גם בסעיל, הוא מתכוון לעצמי סבור. יצריך לזה נמאס עם הפעיל. על ידי ועושה לבידו שמודגים עליו תזבור ותבור עם הגשמי, שכאילו עם כל עניין שבלמד הגשמי, ועל ידי זה נעצב שכנתי בסעיל, כי פשוט זה. והתפילה הוא מביא את זה לפעיל ממש, לצדוקת וכו' לפעיל ממש, שכנתי בסעיל, כי פשוט זה, כי מישהו גם בקלולוס כל העילו, זאת אומרת, הוא בונה מקדש כפשוטי, ואז גם בעולם בניגל כפיד הוויים, ולא קוראים לזה אלטף כפי הווי דיבר, שגם בוסר הקש מעיר אל הכוס, שזה נעשה בעיקר בגנוני, במוקם שהוא יהיה דירוסים שמתחילו, ודין זה דווקא נשלו מהכבון את ידיעו בתחתינים, ולמד זה התחתני שתחת למדת ממנו, נעשה גנוני של גנוח ודירה לעצמס. כל זה נעשה על ידי מסינו, ודין סינו עכשיו בזמן הגולס. ודין שכל אחד בישראל יצא בצור ולכים במשטוס דולם הזה, שקר דהילו. הם מדבר פשוט להיות חסיד השירי, ולכן במשתו זה המשקר דחילו, שזה נאצה על ידי מסינו ואת עשינו, לפרוט יוסקים ושמר בפרוטים של אחיזו, שמנצלים את זה היצרס, שמלך מלך המלך המלך משבוך ניסים את כל היצרס, ואיבן דה ביזמוס, לציר את השם, כל אחד מלך המסרול שיצא בצובו, ונצח את המלחום וממה לתפקיד, נצח את המלחום ונאצה את הסעיל ומדיר להסבורך, בגאול האמיתיס והשלאים על ידי משך צדקים, שעוז ילכו כל ישראל ונשולס בקופי, יחד עם היצרס, שעל יודום ניצחוס המלחום במהיר ובימינו ממש בסמיגדו של הצין הקדישו ראיתי פתחתי מים אל סתם מים של פסח הרי מדבר למה יזכירו יציאס מצרים לא עושה דלובי זה היצרס היצרס היינו יזכירו ובסמיגדו של הצין הקדישו יצא שקים אותו בדבר נקח בו ראיש את השון ודחס שון השון אז בגופים ונראינו בסקנינו גינו בבנינו בבסינו חס במוזוב ומיתום כעס פה מוזור וברוך נזכה לו גם ריצרס שאני יודע מנס כמו זה מלחום וכעס פה מוזור ופתאום בגשמיס כי יהודים נותנים גם גשמיס בוא נחי ומחי נרוויך ואיני נהיית שלי בפשוטה שאין לי בקור המבש בגלל להביט את השלם על ידים של צדקנו שים את הסייל המלרי שום ונראים ומחי ומבש וחיים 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 ונברוך נו היום ל-52 שנה מ... סבתי של משיח למטה כאילו, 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 כאילו